אנחנו חצינו את הקניון ואנחנו נאספים כולנו ליד המשאבה בתוך הגן. ביום רגיל הייתי אומר לכם לשבת על הבטון, אבל אולי היום זה קצת פחות מתאים, אבל מי שרוצה יכול. חברים, אתם מצליחים לשמוע את השיר? נראה לי שכולם פה. השיר הזה הוא שיר של יורם טהרלב ושלמה ארצי, שמספר על מכתב שנכתב מצעיר שנמצא ב... שנמצא בחן בחדרה וכותב לאמו ומספר לה את כל קורות המושבה, או לפחות את הימים הראשונים. טענות שלא שומעים אותי, אז אני מקווה שעכשיו יותר טוב. מעולה. חצינו, כמו שאמרתי, עברנו מהחן, שבו שם גרו הראשונים. הם חולים בכל מיני מחלות טרופיות, שהדרמטית או הדומיננטית ביותר מהן היא המלאריה. ואנחנו נזכיר אותה גם בהמשך. והנושא הזה, בהתחלה הם לא יודעים מה הסיבה. הם מנסים לחשוב מה... אולי אם טיפה יתרחקו, שנוכל לראות את כולם. הלך לכאן עוד חבר'ה. כן. אני אקח צעד אחורה, ואתם פשוט תפתחו קצת כדי שנוכל לראות את כולם, כי יש לי קצת מה להראות. קצת אחורה, כן, חברים. נו, טיפה אחורה, כן, כדי שנוכל... ולמה מחשיב? רגע, אני אתן לכם אולי את שלי. איפה אבנר? בואו, תיקחו. אני אומר ככה, ראשוני חדרה גרים בתוך החן, ומתחילים לחלות, והם חולים והם לא יודעים את הסיבה. ויש כל מיני השערות. ההשערה הראשונה שלהם זה שעצם החיים בחן, עצם המבנה של החן, אמרתי, תדמיינו, הוא בנוי מאבני כורכר, הוא לא היה מטויח ויפה כמו היום. הגג היה תמיד טפטף, דולף, והקירות היו מכוסים בתחב, ואל תשכחו שלפני שהם הגיעו, מי שהיה שם זה בהמות, והם דבר ראשון הם מאשימים את החן. מאשימים את החן, אמרנו, הם לא מקבלים רישיונות בנייה, אבל הם מתחילים לגור בסוכות, הם בונים לעצמם במרחק לא גדול מהחן, הם מתחילים לבנות לעצמם צריפים, הם קוראים לזה סוכות. אבל מדובר בצריפים, והם מתחילים לראות שגם אלה שגרים בצריפים, בסוכות, כך הם קוראים לזה, גם הם חולים, אולי פחות, אבל גם הם חולים. ואז הם אומרים, זה לא החן, משהו אחר. מנסים לחשוב ולבדוק, ואז הם אומרים, אחת ההשערות שלנו, זה מקור המים שלנו. מה היה מקור המים של הראשונים? הראשונים שותים מים מבור, לא באר, שימו לב, מבור, שנמצא לא רחוק מאיתנו. היה בור שכנראה עוד של האריסים שאיבדו את האדמות לפניהם, ובור, כמו שאתם יודעים, מתמלא בחורף, המים נשארים שם כל השנה, ואיכות המים מאוד מאוד ירודה, והם מניחים שהסיבה העיקרית למחלות שלהם זה הסיפור של המים. ואז הם מנסים לפתור את בעיית המים, הם מבינים שהפתרון הטוב זה לחפור באר, יודעים שמתחת לאדמה יש מי תהום, לא רחוקים מאוד, והם מחפשים דרך לחפור באר. כמו שאתם יודעים, היום באר קודחים, מביאים מכונה, קודחת חור, מורידים צינור. באותם ימים באר זה משהו בקוטר של 3 מטר, שחופרים אותו לאט לאט, כל פעם חופרים, מדפנים, חופרים, מדפנים, דבר כזה עולה המון כסף. בימים ההם כבר לא היה להם את התקציב.
ולכן הם פונים לברון. פונים לברון, אבל הם יודעים שהברון יש לו, הם כבר מכירים את מושבות עלייה הראשונה הקודמות, והם יודעים שהברון, הם לא רוצים להיות מושבת חסות. הם לא רוצים שהברון ייקח להם לא את האדמות ולא את העצמאות, ולכן הם מגיעים איתו לאיזשהו מין הסדר כזה. הם אומרים, אתה תעזור לנו, תתרום לנו כסף, ובתמורה אתה תקבל נחלות, תקבל שטחים מהמושבה. ואכן כל האזור שאנחנו נמצאים בו, כל הגן שאנחנו נמצאים בו, נמסר לבעלות הברון, ובתמורה הוא חופר להם באר. איפה נחפר את הבאר? אתם רואים את הבניין היפה מאחורינו, כנראה מתחתיו, אולי אפילו טיפה יותר דרומה, איפשהו באזור הזה נחפרת הבאר הראשונה של חדרה. הבאר נחפרת, וכאשר הם מגיעים למי תהום, שמחה עצומה, התרגשות עצומה של הראשונים. אנחנו תכף נבין מאיפה, איך אני יודע על אותה התרגשות, אבל באמת התרגשות עצומה של הראשונים. הם מגיעים למים, ודי מהר מתקינים משאבה, וליד המשאבה מתקינים דוד, והנה זאת תמונה של הבאר הראשונה לידה עומד הדוד. בעצם מה שאנחנו רואים זה מגדלון קטן ועליו דוד. כולם ראו? בסדר, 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 אני מגיע לכולם. אגף במרץ. וואלה. רואים? אז מה שאנחנו רואים פה בעצם, מה שאנחנו רואים פה זה מגדל קטן ועליו דוד. איזה יפה. חברים, טיפה תפתחו שגם מישהו מאחורה יוכל לראות, ולא רק מישהו במטר מקדימה. אוקיי? עכשיו תנסו לדמיין, עד עכשיו כדי לקבל מים היו צריכים לבוא עם, היה מגיע הערבי עם החמור, עם שני דליים או שני פחים לכל משפחה, ובעצם כל מה שהם היו מקבלים זה משהו כמו, לא יודע, 10-15 ליטר מים למשפחה, מים דלוחים וחולים, הם היו צריכים להרתיח אותם. פתאום, תדמיינו רגע, תסתכלו, קשה לראות את זה, אבל אפשר לראות בתמונה שמתחת לדוד הזה יש שני צינורות. מתחת לדוד, בתחתית הדוד, רואים צינור. רואים את הצינור? כן, כן. אוקיי, מתחת לדוד יש צינור, ופתאום אפשר לבוא עם הפלטפורמה, עם העגלה, לבוא לשים את זה, ועליה חביות, להגיע מתחת לצינור הזה ולמלא חבית של מים נקיים בכמות ענקית לאותם ימים לבית. רק תנסו לדמיין את התפיסה הזאת, איזו התרגשות ואיזו שמחה על אותה הבאר שנחפרת פה. ואחרי שהאדמה הזאת מוקצת לברון, הברון בהתחלה אולי עושה פה גן טיול, אבל די מהר האזור הזה הופך להיות למשתלה. משתלת אקליפטוסים, מתחילים לדבר על זה שכנראה האקליפטוסים הם אלה שיצילו את המצב, אנחנו נדבר על אקליפטוסים בהמשך. ולמעשה במתחם הזה, הברון, גנני הברון, האגרונומים של הברון, מקימים פה משתלת אקליפטוסים. לוקחים זרעים של אקליפטוס, נוטעים אותם פה, מים יש להם בשפע, וזה הופך להיות משתלת אקליפטוסים. אני קופץ קצת קדימה. 1910, חוזר מצרפת בחור צעיר חדרתי, בן חדרה, שלמד שם גננות, למד שם אגרונומיה, והוא מגיע לחדרה, חזרה הביתה, ומתחבר עם איזה אגרונום נורא מפורסם שיש לו כמה חוות, אחת מהן באתלית. נכון? אותו בחור חדרתי מתחבר עם הבחור מאתלית, והם מחליטים להקים פה, ממש על המקום שאנחנו נמצאים בו, חוות אקלום נוספת. אם באתלית הוא מאקלם בעיקר צמחי מאכל, צמחי גם חיטה וגם, כן, וגם צמחים אחרים שהם צמחי בעיקר מאכל, פה הוא מנסה לאקלם עצי סרק. אחת הבעיות שיש לנו בארץ זה צל, ואנחנו יודעים ובריחה של חולות, ובין היתר חלק מהעצים פה הם עדיין מאותם ימים. אותו בחור קראו לו, כבר הזכרתם, אהרון אהרונסון, ולבחור הצעיר שחזר מצרפת קראו אבשלום. אבשלום פיינברג. הוא חוזר עם תואר של גנן ומגיע לפה, והם עובדים פה ביחד. אז הנה, בואו נראה פה תמונה. הנה. אז הנה, שימו לב רגע לתמונה הזו. רואים פה את אהרון אהרונסון, הבחור הפחות גבוה, מאותגר גובהית. כן, היום אסור להגיד אחרת. אז יש לנו פה את אהרון אהרונסון, הבחור היותר גבוה, עם הכובע. אז אמרנו, עם הכובע המצחיק זה אהרון. יש לנו כאן, ליד הגברת רוזוולד, עומד אבשלום,
כולם ראו? באמצע אבשלום? באמצע אבשלום עם הגברת רוזוולד. ומימין זה אחד הפועלים שלו, נדמה לי זלדין, שמו או משהו כזה. אבל הגברת רוזוולד, עם הבעלה בעצם, הוא אחד מהמממנים של הניסיונות פה, ומקימים פה גן למטרות של ניסיונות חקלאיים. אהרונסון אפילו כותב, אנחנו יש לנו עדויות שלו, למה הוא רוצה לעשות גן בחדרה? הוא אומר, עיקרי חדרה הם מודרניים, הם פתוחים לרעיונות. חוץ מזה, יש להם אדמות מגוונות. יש פה גם אדמות חולות וגם את החמרה או את החול האדום, אז היו לזה שמות אחרות, וגם אדמה בצבע הקהווה, בצבע הקפה, שזה אדמת הקבול. זאת אומרת, יש לו פה אפשרות, הוא מקבל בעצם גישה להרבה מאוד פוטנציאל, להרבה מאוד אדמות, סוגים, והוא אומר, באמת, החדרתים פתוחים, מקשיבים, מאוד שמחו, ואכן הגן הזה כולו הופך להיות לגן ניסיונות של אהרונסון. עוד דבר חשוב, היה לו פה מים בשפע, מהבאר. עוד תמונה מדהימה מאותם ימים, אנחנו רואים את, שוב את אהרון אהרונסון, נוטע לו פה בגן, ואם תסתכלו, לידו יש כל מיני שיחים קוצניים מוזרים כאלה, שמים לב? רואים את השיחים הקטנים המוזרים שהם כבר כנראה בני כמה חודשים? כאן, השורה הזו. בדיוק, עכשיו תסתכלו, בדיוק, עכשיו תסתכלו למעלה, תסתכלו בתמונה, תסתכלו למעלה, זה אותם חבר'ה. זה התמונה פה, זה התמונה פה, אהרון אהרונסון נוטע, ובין היתר רואים את השיחים המוזרים שהוא נוטע פה. אלה החברים וושינגטוניות האלה. התמונה צריכה להיות ב-1910-11 בערך הם מתחילים, ב-19 הוא כבר לא פה. אני מאמין שזה מלפני המלחמה. אני מאמין שזה מלפני המלחמה, כי בזמן המלחמה... כן, כן, העצים האלה, רובם מקוריים, רובם מקוריים, יש חלק שהוחלפו, אבל רובם מקוריים, חברים, אז זהו, תמונה לדעתי מרגשת ומדהימה. אהרונסון נוטע את הוושינגטוניות האלה בעוד מקומות, כמי שמכיר, כמעט בכל מקום שהוא היה, הוא נטע את הוושינגטוניות האלה. יש פה עוד עצים, כנראה שזה מימיו, אני חושב שאולי הגרבילאות שמה, יש עוד כמה עצים בגן הזה. אני קופץ קדימה. מלחמת העולם הראשונה מסתיימת, אהרון אהרונסון מיד אחריה נעלם והגן הזה ננטש. אבל מצד שני מגיעים לפה הבריטים, וסיפרתי לכם שהבריטים הופכים את חדרה למרכז לוגיסטיקה שלהם. וגם הגן הפנוי הזה הופך להיות למרכז לוגיסטיקה של הבריטים, מקימים פה צריפים, אנחנו נראה גם את זה. אפשר לראות פה את הצריפים של מחנה הצבא הבריטי שהיה כאן. רואים? כולם? אני חושב שהיא חוזרת מתישהו לבד, למושבה. אבל אני לא בקיא בפרטים, אבל כן, האדמה הייתה פנויה, היה גן נטוש. היה גן נטוש. הבריטים מקימים פה הרבה מאוד מבנים, וזה איזשהו מרכז אדמיניסטרטיבי. אז זהו, זאת תמונה אחת. אפשר לראות פה אפילו בתמונה סוסים. היו פה אורוות וסוסי מסע, וסיפר לי קמינר, שאנחנו נזכיר אותו בהמשך, שבעצם משקם את הגן הזה, שכשהם התחילו את השיקום, בחולות עוד מצאו פרסות של אותם סוסים. בואו נראה עם התמונה הבאה. יש פה עוד תמונה, שוב, די דומה לתמונה הקודמת, שמראה לנו בעצם את הגן הזה בימיו כמחנה צבא בריטי. סיפור נחמד ומעניין. בחדרה היו הרבה מאוד אנשי אצל, חלקם הגדול מאנשי נחליאל, מהתימנים. ויש לנו בזיכרונות של אחד מהם, של שלום מסוארי, הוא מספר שהם היו עושים התקפות על כל מה שנראה כמו בריטים. ובין היתר הם תקפו את הגן הזה, הם מגיעים באמצע הלילה, והוא מספר שהוא כמו במערבונים, הוא יורה בפנסים, ומתקיפים את הגן הזה, קבוצה די גדולה של אנשי אצל, שורפים והורסים פה את כל המבנים כמעט. ומה שסיפר לי גם כן, אחד מהוותיקים האחרים, זה שהילדים אחרי זה שבועות אחר כך היו מסתובבים ואוספים סיגריות ומסטיקים מכל הגן הזה, כי פוצצו לבריטים בין היתר את מועדון דולפין ואת הנאפי, את אותה שקמית שהייתה להם, אז כל הגן כולו היה מלא בשרידים של מסטיקים וסיגריות. אנחנו, בואו לא נדלג יותר מדי, אני אקפוץ קצת קדימה. אמרנו שאהרונסון נעלם והגן הופך להיות למחנה בריטי, ו... הוא נעלם עד השעה 12, שנהיה בבית פעמר. כן, אני מיד... אנחנו נרוץ קדימה. נעלם. אז... כן, אנחנו... נעלמה.
אני קופץ הרבה קדימה. בשנת 41 היו חגיגות גדולות בחדרה, יובל ה-50. יובל ה-50 לחדרה, ובין היתר, מה שעושים זה לוקחים את הוותיקים. יש עדיין הרבה ותיקים, שנת ה-50 לחדרה, זה אומר שיש עדיין הרבה אזרחי החאן, כך קראו להם, מביאים אותם, מעלים אותם לרדיו ירושלים, לרדיו כל ירושלים, והם מספרים ומראיינים אותם ומספרים את סיפוריהם, איך הם הקימו מושבה ואת הסיפורים ואת ההתרגשות. יושב לו בבית אהרון אשמן, מחזה ידוע, שומע את הסיפורים האלה ברדיו ומחליט לכתוב מחזה. הוא כותב מחזה שנקרא האדמה הזו. כותב מחזה שנקרא האדמה הזו, הזאת, סליחה. את המחזה הזה מעלים בבימה, עם כל ה-Who's and Who's, עם מסקין, ויש פה שמות נוספים. נכון, היה ככה מחזה קלאסי כזה, מחזה ציוני. למחזה, הם מספרים על איזה מושבה דמיונית. למושבה הדמיונית הזאת קוראים לה ירקיה. לא קשור לכלום. לא קשור לכלום, למושבה קוראים ירקיה, והם באמת מספרים ומתארים את כל קורות המושבה, כולל מה שסיפרתי לכם על חפירת הקבר הראשון ועל חפירת הבאר. והוא אומר, אשמן אומר, שאחד הדברים שבאמת ריגשו אותו זה הסיפור של חפירת הבאר ושל מציאת המים. הוא לוקח מהתנ"ך פסוקים, משיר השירים לדעתי, מחבר כמה פסוקים ביחד, פונה לפוקצ'וב, לאימנואל אמירב, מלחין ההצגה, ומבקש שילחין לחן לשיר הזה. והשיר הזה הופך להיות לסוג של להיט, ואנחנו נשמע אותו. רק אני רוצה להגיד שפעם הבאה שאתם שומעים את השיר הזה, תזכרו שההשראה לשיר הזה זאת הבאר שפה חופרים לנו כאן בחדרה. רגע. בבקשה. אז זהו חברים, אנחנו צריכים להתקדם. אז כמו שאמרתי, פעם הבאה שאתם שומעים את השיר הזה או ורוקדים אותו, תזכרו שהמקור, ההשראה לשיר הזה, זה אותה התרגשות גדולה של חפירה ופעם ראשונה שיוצאים מים נקיים באמצע לב המושבה חדרה. עכשיו אנחנו בזריזות נעבור דרך הגן. מה זה? באיזה שנה חפרו את הבאר? את הבאר חופרים ב-1898. השיר נכתב ב-41. זאת אומרת, נכתב קודם. אנחנו נעשה סיבוב מהיר. ומצד שני, העמוד שמייצג את האקליפטוסים. וכל הסיפור הזה כולו יושב, העמוד, עמוד הבטון. וכל זה בפנים, כל זה יושב בתוך ביצה כאילו אמיתית. יש פה צבי מים, יש פה אפילו ציפורים בעונה. אז זה ממש ביצה אמיתית. יש בה אפילו צמחי ביצה. ובהמשך אנחנו מגיעים לאזור שמייצג את אזור החולות. יש פה חבצלות שפורחות בעונה, שווה מאוד. חלק קטן מהצמחייה, כמו הצברים למשל, זה עדיין מימי אהרונסון. חלק קטן מהצמחייה, אמרנו, הוושינטוניות הם עדיין מימי אהרונסון, וחלק קטן מהצמחייה האחרת. כן, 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 מימי אהרונסון. כאשר כשבנו את הגן, אז ניסו מה שיותר לשמור את מה ששרד עד אותם ימים. בואו נעצור שנייה פה, חברים. נעצור. נעצור רגע. נעצור. אמרתי, נעצור. אז ככה. מיד אחרי קום המדינה, הבריטים עוזבים, כפי שאתם יודעים, עוד לפני, עוזבים לפני, לא, אחרי. הבריטים עוזבים, הגן הזה שוב ננטש, ובשנות, תחילת שנות ה-50 מקימים פה את יד לבנים של חדרה, בגב שלי, המבנה זה יד לבנים, ובערך איפה שאנחנו עומדים, היה קיר, קיר הנצחה, קיר די מקובל בבתי קברות ובאתרי הנצחה בארץ, היה קיר, ועליו שמות הנופלים, וכך זה היה די הרבה שנים, עד שבשנות ה-90, העירייה מחפשת מה לעשות עם כל המכלול הזה, ואז קמינר, יושב ראש יד לבנים של חדרה,
אומר, תנו לי גם את הגן שמאחורה, ובוא נעשה את הכל מכלול אחד. אומרים, אין תקציב, הוא מארגן תקציב. סיפור גדול, הוא מספר את זה נורא יפה, בחור מעל 90 היום, אבל הוא מספר את זה בצורה מרתקת. וסוחרים את האומן הגדול דני קרוון, אומן בינלאומי, וביחד עם מנחם מיכה פרי וצבי דקל, אחד מהם הוא אדריכל גנים ואחד מהם הוא מהנדס, איכשהו הם מצליחים, הם מסתכלים על כל זה כמכלול אחד, אומרים איך אני מאחד את כל האלמנטים, ראינו את המצבה, ראינו את הבאר, ראינו את הקיר כמובן, מורידים, איך הופכים את הכל למכלול אחד, ובאמת דני קרוון מצליח לעשות פה על מה שאנחנו הולכים, אמרנו על הדרך הלבנה שמחברת את כל האלמנטים. מימינכם אתם רואים את עמודי הזיכרון, עמודי הזיכרון, שימו לב, השמות הם לא בולטים, הם חסרים כי הם חלל. כל השמות הם חלל, הם מייצגים פה את כל חללי חדרה, אנחנו לא נדבר על השמות, אבל יש לי סיפור על רבים מהם. וכל המכלול הזה בעצם מאוחד ביחד לגן, שהוא בעצם גם איזשהו סוג של פסל סביבתי ברמה בינלאומית. אז זהו, אנחנו עכשיו חוזרים חזרה, תנו לי. הדרך הלבנה, בין היתר בגלל שהיא מאחדת, יש עוד סיפור נחמד על הדרך הלבנה, כאשר אתה מסתכל בטאצות של ימי עד קומה, עד התחלת צלילת הכבישים, דרכים תמיד נראות בלבן. אז יש לי טאצה, אנחנו לא נוציא אותה פה היום, אבל אם תסתכל בטאצה של חדרה, אפשר לראות שכל הדרכים של חדרה כולם דרכים לבנות. וגם דני קרוון, העיר הלבנה. נכון, הוא כן, יש לו את זה. הוא אוהב מאוד בטון, הבטון הזה באמת משולב עם אבנים מקומיות. יש פה סיפורים, אפשר לספר על הגן הזה, ויש חומר באמת רב על הגן הזה, אבל רק שתתרשמו, אלמנט מדהים שמחבר המון המון סיפורים מראשית.